שלום, שמי גונן בר-לב. הנגינה בעצם הבסיסית, הציל הבסיסי בדיג' יוצא מתנועת שפתיים, שהיא פשוט כזו. בואו ננסה ביחד, פשוט ללקק את השפתיים, לבלוע את הרוק ולעשות... למי שזה קשה, תתאמנו בזה. ברגע שזה יוצא, אנחנו שמים את השפתיים בתוך הפייה. אנחנו מצמידים את השפתיים ממש לתוך הדיג' ובתוך הדיג' מנסים לעשות פרררר.